אוקיי, עדכון בייס מטורף פשוט. מי שלא יודע, היה את הדבר הכי טוב במשחק לפני 3 שעות. אני יודע לכם, אלוהים, נשבע באלוהים. פשוט היה את זה. נשבע בעצמי שהיה את הדבר הזה. וזהו כמה מנגויים יש לי. וחיסלתי את כל הענבים. סורי הענבים שהיו בסרטון הקודם, הם גרועים פשוט, אז שמתי את זה לעניקים. ואני הולך לשדרג את זה בפעם הבאה. הנה 25 מיליון, יש לי 2 קערות שהם... אני חושבת שאמר קערות זה בריאות האהוב עליי, לא יודע למה. ומלא פטריות. ואת זה, תלג. זה ככה. ומי לא רוצה להתטרד פשוט תגידו לי. זה אמור להיות 50... דקה. אני אכנס. הנה, אני אכנס. הנה, אוקיי. 9,000. הנה. אומייגאד. המנגו שלי הזה מוריד 66. ואם אתה יכול להוריד את זה 70 ומשהו אלה. אז תציעו לי על המנגו או על הדבר הזה. תכף על הדבר הזה, תקשיבו. על הדבר הזה. אוי. יואו. הדבר הכי טוב במשחק, אני לא... מזידי תרציעו משהו של 100K. לא יודע, משהו מטורף. לא אסכים, זה הדבר הכי טוב במשחק ever. וזה פשוט... הצערתי את החיים שלי, אני לא מציעה לזה כלום. וקיצור, יותר מה יש לי? אז מה קערות ריינבו? אני אגיד לכם עדכון בייס, שיהיה לי בייס יותר טוב. ו-1555 מקפיאים. כן, אני חרשן בהגזמה. טוב, זהו, ביי.